שלום לכם בית ישראל, שלום לכם. אני מתנצל מראש להראות לכם את הזוועה הזאת, את הטומאה הזאת. מראש אני מתנצל לפניכם. אבל תראו מה זה, תראו מה כתוב פה. תראו ולא תאמינו. לא תאמינו למראה עיניכם. מה כתוב פה? כתוב על המדבקה כשר, שחיטת בית יוסף. ומה, איזה בשר זה בפנים? בשר חזיר. ותראו מה זה, תראו את הסרטון, תראו את הסרטון הזה. בשר חזיר מפוזר בערי ישראל, ארץ הקודש, ירושלים, ארץ ישראל מלאה בבשר חזיר. מותר לאכול בשר חזיר, שמים עליו חותמת של כשר ומוכרים את זה בכל הארץ, בכל החנויות. ומה? רק מה אסור לנו? לנו אסור לאכול את הבשר אשר שחטו הקסם שלנו, בשר טהור, בשר שבא מבהמות טהורות וקדושות אשר אלוהים התיר לנו לאכול מהם. את הבשר הזה שהקסם שחטו אסור, אבל חזיר כן מותר. איפה משרד החקלאות פה, תגידו? איפה משרד החקלאות שבשר כזה מפוזר בארץ? איפה מדינת ישראל? למה היא לא עוצרת את זה? האם אנחנו בגרמניה? האם אנחנו ברוסיה? באיזה ארץ אנחנו נמצאים? באיזה ארץ אנחנו נמצאים? האם אנחנו לא עם ישראל שאנחנו צריכים לאכול בשר טהור שנשחט על ידי הכהנים שלנו, כהני ישראל? למה אסור לנו לשמור את התורה שלנו, את דרך אבותינו? למה אנחנו צריכים להיות טמאים כמוהם? ורק מה שטמא כמו שלהם וזה כשר, למה? בני העדה היקרים, תתעוררו, הקסם קוראים לכם, זועקים, הצילו הם צועקים. איפה משרד החקלאות שזורק את הבשר? איפה? בושה וחרפה, בושה וחרפה. ולנו ואת הבשר אשר אנחנו שוחטים מבהמות טהורות כפי שאלוהים ציווה אותנו, את זה הם זורקים לפח. אלוהים יגמול לכם.